בקורונה או בשגרה, בעבודה או מחוצה לה, כשאתם שומרים על אורח חיים בריא, אתם מרגישים טוב יותר ובריאים הרבה יותר. זו הסיבה שאנחנו בהסתדרות מעודדים אורח חיים בריא ומזמינים אתכם להצטרף אל יותר מ-140 אלף המשתמשים שכבר הורידו את אפליקציית עובדים בריא, לצבור צעדים ולהרוויח מתנות. בייחוד עכשיו, הורידו ולכו על זה. ההסתדרות, הבית של העובדים בישראל.